אבא, אימא, אתם זוכרים את נטע מהלימודים? בטח, נטע ל... אז נטע עכשיו לסמית. טוב, כל אחד והבחירות שלו. זהו, שגם אני לסמית. אופה, שתי לסמיות. יעקב, יעקב, לאן אתה הולך? הבת שלך מספרת שהיא לסמית. לא שיש לי משהו נגד זה באמת. יעקב! אתם יודעים מה? גם אני לסמית. בבקשה. מהיום תענוג להיות לסמית. חדש מטבעול. שווארמה מן הצומח ומיני המבורגר פטריות. לסמית! אתה הבנת את זה?